הנושא של הסמינר מאוד דומה למאמר שכתבתי, שעליו אני אדבר עכשיו, אבל אני לא הולך לחזור על מה שכתבתי במאמר, ויש לכם את הטקסטים מתורגמים, חלק מהם ברוסית, אבל אני לא הולך להגיד בדיוק אותו דבר על מה שכתוב, אלא לדבר באופן יותר כללי, זה מאמר טכני. התופעה שאני מדבר עליה, דהיינו התפיסה המינית של ירושלים, היא לא דבר יוצא דופן ביהדות העתיקה, דהיינו ביהדות שאחרי המקרא, אלא היא חלק מתופעה יותר רחבה, שאני אתאר אותה, ואחר כך אני אבוא לירושלים. אם אנחנו מסתכלים להבדלים בין התפיסות המקראיות מבחינה תיאולוגית, ובין התפיסות הרבניות, אפשר לראות שינוי מאוד בולט, והשינוי הזה הוא בעלייה של תפיסות או מושגים נגביים, שקודם לא כל כך היו בעולם המקראי. שתי דוגמאות הן מאוד בולטות. אחת היא מושג חדש שלא מופיע במקרא בכלל, שקוראים לו בעברית שכינה, וכל אחד יודע. אבל חשבו בדרך כלל ששכינה אין בזה מימד מיני. לדעתי אפשר לראות טקסטים עבריים קדומים, שבהם השכינה היא ישות נגבית. אז השכינה לא הייתה קודם בעולם המקראי, זה היה בעולם שלפני המקרא, ובסופוטמיה, אבל זה סיפור אחר. אבל בעולם הרבני יש דבר שאיננו במקרא, ובעברית שכינה זה דמות נגבית. וזהו שינוי לעומת התפיסה המקראית. מונח אחר שמופיע בחז"ל הוא המונח כנסת ישראל, שלא מופיע במקרא, אבל מופיע בחז"ל כמה וכמה פעמים. ובאחד הדיונים, אולי אחד הדיונים החשובים ביותר, נאמר שאדם שלא מברך אחרי שהוא אוכל, מה שנקרא ברכת המזון, כאילו גוזל את אביו ואת אמו. אביו, כך כתוב בתלמוד בברכות ל"ה עמוד ב', אביו זה הקדוש ברוך הוא. אמו כנסת ישראל. אז מסתבר שיש דמות נגבית, כמו אמא, שקוראים לה כנסת ישראל, שהיא נמצאת בקשר עם הקדוש ברוך הוא ממש. ואילו ישראל, בני ישראל, הם כמו ילדים, שצריכים להגיד תודה רבה להורים שיש להם מה לאכול. אלה שתי דוגמאות של תיאולוגיה אחרת, שונה במידה גדולה ממה שמצוי במחשבה המקראית, שהם נמצאים בעולם של חז"ל. לדעתי, ירושלים והתפקיד המיני והנגבי שלה, זה חלק מתוך ההתפתחות הזאת. כך שהדיונים על הטרנספורמציה הנגבית והמינית של ירושלים, זה לא חידוש גמור בעולם של חז"ל, אולי זה חידוש בעולם של המקרא. מה החשיבות של התופעה הזאת שאני מדבר עליה? מבחינת תולדות המיסטיקה היהודית. אנחנו יודעים שבימי הביניים, הרבה מאוד מקובלים דיברו על העולם העליון במונחים של זכר ונקבה. וההסברים הקיימים במחקר הם שהתפיסה של זוג בעולם העליון, זכר ונקבה, זו תפיסה שבאה מהגנוזיס. זו תנועה דתית, לא יהודית, אנטי יהודית, אולי אנטישמית אפילו, שלפי דעת חוקרים השפיעה על הקבלה. יש טקסטים שאני אזכיר אותם עוד מעט,
מן המיליה היהודי, עוד לפני הגנוזיס. והסיפור של ירושלים הוא סיפור חשוב, כיוון שאפשר לקבוע בזמן שזה לפני הגנוזיס. והגנוזיס שלקחה את הזוג שזכר ונקבה, תופעה יותר מאוחרת להתפתחויות שהיו בעולם הרבני. התעודה החשובה הראשונה, וזה יש לכם מתורגם, אני חושב שזה הטקסט הראשון, נמצא בברית החדשה. היום אנחנו מסתכלים בברית החדשה כעניין נוצרי, נכון? אבל אז לא ידעו שזה עניין נוצרי. אז היה לפני שהדרכים נפרדו בין היהדות ובין הנצרות. והנושא של ירושלים זה היה נושא יהודי מובהק, שונה מן התפיסה הנוצרית הרגילה. אז במובאה הראשונה בתרגום שיש לכם, אתם יכולים לראות שיש זוג, חתן וכלה, שזה ישו וירושלים, שהם יורדים מהשמיים. דהיינו, ירושלים היא לא רק דמות נגבית, אלא יש פה גם צד מיני, חתן וכלה. לא מדובר רק על ירושלים למטה, איזו תפיסה של גיאוגרפיה פשוטה, אלא מדובר על שני כוחות בעולם העליון. ומבחינה זאת, הטקסט של יוחנן הוא עדות לקיומה של תפיסה יהודית עתיקה, שבה הירושלים ממלאת את שני התפקידים. כאישה, נקבה, אבל גם ככלה. התפיסה הזאת נכנסה אחר כך לעולם הגנוסטי, שפתאום הם מדברים על ירושלים, הגנוסטיקאים היו, לא אכפת להם, היה ירושלים או יהודים. זה. פתאום בענייני ירושלים יש להם גם כן תפיסה כזאת. זה ברור שהם לקחו את זה ממקורות מוקדמים יותר. ואפשר לתעד את ההופעה של הזוג הזה, זכר ונקבה בעולם העליון, הרבה לפני הופעת הקבלה בימי הביניים. עד עכשיו אני מניח שזה דברים פשוטים. אני רוצה לקרוא לתופעה שאנחנו רואים גם בברית החדשה, גם בעניינים אגנוסטיים, סוג של דואליות, לא דואליזם, דואליות, כי יש שני כוחות שונים זה מזה, לא דואליזם, דואליות, שהיא משועבדת, באנגלית subordinated, לכוח יותר גבוה. יש כוח גבוה, אלוהים, ואחר כך יש זוג, שהוא לא זהה, גם בדרך כלל לא רב זה עם זה, בגלל זה אני אומר דואליות. הדואליות הזאת אומרת שאפשר היה לחשוב על העולם העליון במונחים שהם דואליים ולא דואליסטיים. זה לא שיש אל ומולו יש כוח אחר שונה במתח איתו, אלא האל נמצא יותר למטה, יש זוג, והזוג הזה מתחיל פשוט לתפוס מקום יותר ויותר גדול במחשבה היהודית בימי הביניים. על זה אני רוצה להתרכז בדרך כלל. אני אשמח אם תיתנו לי אחד מהטקסטים כדי שאני אוכל להגיד לכם מתי להסתכל. זה מספיק רוסית כדי להגיד לכם שזה זה. 13. כן. אוקיי. אז טקסט ראשון, כפי שאמרתי, זה האפוקליפסה של יוחנן. הטקסט השני זה הטקסטים גנוסטיים. הטקסט השני הוא אירנאוס. והטקסט השלישי היפוליטוס.
שפה אנחנו יכולים לראות שהרעיון הזה זה לא רעיון שנמצא בטקסטים יהודיים בלבד, כמו האפוקליפסה של יוחנן, אלא גם בטקסטים גנוסטיים. גם הטקסט הרביעי, אני רואה זה גם כן היפוליטוס. הטקסט החמישי, טקסט גנוסטי גם כן, הבשורה של פיליפוס, והטקסט הזה הוא טקסט נורא מעניין בגלל שיש לנו בו הסיפור של בית מקדש ושל הקדושה של הזיווג, דברים שהם שונים לגמרי מהגנוזיס. זה טקסט גנוסטי, אבל הטקסט גנוסטי שהוא לא מתאים לגנוזיס כפי שאנחנו מכירים את זה. זה בא מעולם אחר מאשר הגנוזיס הדואליסטי האנטי-יהודי. בטקסט הזה אתם יכולים לראות על קודש הקודשים כמקום שמדובר בבירור על בית המקדש. מה שמעניין בטקסט הזה הוא במקבילות שלו בעולם התלמודי. לפי כמה דיונים בתלמוד, בקודש הקודשים, בבית השני כנראה רק, היה זוג של קרובים. זה שתי דמויות שהיו על יד ארון הקודש. והקרובים האלה נתפסו כזכר או נקבה. זה בתלמוד, בצורה ברורה. מה זה אומר שזה היה זכר או נקבה? אנחנו לא יודעים את המשמעות. אנחנו יודעים שזה ככה, זה כתוב ככה. אבל בתלמוד לא עוסקים בתיאולוגיה ולא מספרים לנו מה זה אומר. לפי טקסט אחד, הקרובים האלה יכולים לעמוד ככה, זה מול זה, ויכולים לעמוד ככה. אז הם אומרים, כשהקרובים הם זה על יד זה, זה סימן שבני ישראל התנהגו יפה. עשו רצונו של מקום, והם פחות או יותר מתחברים. כשבני ישראל חוטאים, אז הדמויות האלה עומדות ככה. זה למעשה זה שני מצבים, אחד של זיווג ואחד של התרחקות. דהיינו היה משהו, וזה לא כתוב, מתורגם בטקסטים שלכם, הייתה תפיסה תלמודית שבה בקודש הקודשים הייתה תפיסה של חשיבות הצד המיני בצורה די מתקבלת על הדעת. מן הטקסטים האלה, אולי גם טקסטים נוספים שעברו בעל פה, או טקסטים שהיו והלכו לאיבוד ואנחנו לא מכירים אותם, ינקו ראשוני המקובלים את התפיסות שאני הולך לתאר אותם עכשיו, והם שהזוג שנמצא בעולם העליון, שמם ציון, וזה זכר, ונקבה שזה ירושלים. זה אתם יכולים להתחיל לראות כבר במספר 6, עזרא בן שלמה, על פירוש שיר השירים. אנחנו מדברים על מישהו שכתב בהתחלת המאה ה-13, דהיינו זמן קצר אחרי הופעת ספרות הקבלה. הוא בין המקובלים הראשונים, והנושא הזה מופיע אצלו. דהיינו, זה לא איזו התפתחות שהמקובלים פיתחו יותר מאוחר, אלא זה נמצא ממש בהתחלת הספרות הקבלית כפי שידוע לנו. דהיינו, זה היה נושא שהיה חשוב למקובלים מן ההתחלה. המקובלים פעלו עם תפיסה תיאולוגית יותר מפותחת. דהיינו, הם דיברו על מערכת של 10 ספירות, כאשר באופן כללי, 9 הספירות הראשונות, ממספר 1 עד מספר 9, זה כוח אלוהי זכרי, והספירה האחרונה, שהיא ספירה מלכות או שכינה, מה שאמרתי קודם, זה הספירה מספר 10. הרעיון הבולט בספרות הקבלה, שצריכים לאחד את המערכת כדי שנגיע לסוג מסוים
של מונותאיזם. אני אומר את זה דברים מאוד מאוד פשוטים, כי הדברים מאוד מסובכים, וזה רק נאמר באופן ראשוני. הרעיון היה סוג של אחדות בין מערכת מסובכת של כוחות שמחולקים בין זכר, 9 הראשונות, ונקבה. בסימבוליקה של ציון בירושלים, ירושלים היא הכוח הנגבי התחתון, ואילו ציון זה ספירה אחרונה של 9 ספירות הזכריות, ולמעשה לפי התפיסה הזאת, הייחוד בין ציון ובין ירושלים, משמעותו ייחוד בין כל הספירות וסוג מסוים של אחדות האל. ברור שירושלים פה מלא תפקיד נגבי מובהק. עזרא, אני חושב שזה במספר 7, כן, עכשיו אני רואה, כן, באגדות התלמוד. עזרא בונה את הדברים שלו לדיון שמופיע במסכת נידה, דף 31a, מה שכתוב לכם פה. משפט מאוד מעניין שמופיע בתלמוד ומאוד אניגמטי. מה שכתוב בתלמוד הוא דבר כזה. הקדוש ברוך הוא אומר ככה, לא אבוא לירושלים של מעלה, עד שלא תבואו לירושלים של מטה. אפשר להבין את הדבר הזה בצורה פשוטה. עד שבני ישראל לא יבואו מהגלות וייכנסו לירושלים של מטה, אני הקדוש ברוך הוא גם כן בגלות, ולא אבוא לירושלים של מעלה. אני מזדהה עם בני ישראל. זה אולי המשמעות של מה שכתוב בתלמוד, מסכת נידה. אבל אצל רבי עזרא יש פירוש של הפועל לבוא. זאת אומרת, זה לא, אפשר להסתכל על זה כעניין גיאוגרפי. וזה כנראה ככה בתלמוד. אבל הוא אומר עוד מילה אחת, וזו המילה החשובה. כך אומר רבי עזרא, לא אזדווג, דהיינו, לא יהיה לי מגע מיני בירושלים של מעלה, עד שאתם, עכשיו, לא כל כך ברור איך, יהיה לכם חוויה כזאת בירושלים של מטה. דהיינו, זה לא גיאוגרפיה בלבד, אלא תפיסה מסוימת של קשר מיני בעולם העליון בין הקדוש ברוך הוא ובין הכוח הנגבי ששמו ירושלים. בטקסט הזה, התפיסה המינית של ירושלים מובהקת לגמרי. וזה הטקסט של רבי עזרא, הוא לא טקסט שאפשר לדעתי להתווכח איתו, בגלל שהוא משתמש בפעלים מאוד מאוד ברורים, וככה גם במספר 8. ברור שהמקובלים הסתכלו לירושלים כהיפוסטזה מינית מובהקת. עכשיו אני אגיד כמה מילים שלא כתובים במאמר הזה, ואין לכם פה באופן דומה למעשה גם בדברים של רקנטי. זה לא בנימין רקנטי, אלא מנחם בן בנימין רקנטי, כמו שכתוב פה. מספיק רוסית כדי להגיד לכם שזה לא בנימין רקנטי, מנחם בן בנימין רקנטי. הוא דומה פחות או יותר לרבי עזרא, זה אותו סוג של מחשבה. השאלה למעשה בטקסטים האלה 7, 8, 9, למעשה גם 6. מה המטרה של האמירה הזאת? זה נורא נחמד לדבר על זה, על קשר מיני וכולי, אבל המקובלים היו אנשים הרבה יותר פרקטיים מאשר אנשים היום. קשר מיני זה לא היה עניין של איזה חוויה. זו הייתה פשוט חלק מתוך תפיסת עולם יותר רחבה, והוא שהאידיאל הדתי בעולם הרבני וגם הקבלי היה לידה. זה ברור לגמרי, כשמדובר פה על זיווג,
זה צורה אליפטית של דיבור. דהיינו, הקשר הזה הוא קשר שצריך להוליד תולדות, או פשוט ילדים. בעולם העליון, הילדים האלה הם נשמות. דהיינו, בעולם האלוהי, הקשר בין הכוחות מוליד את הנשמות. בני אדם למטה מולידים את הגופים. הגופים האלה אין להם משמעות אם אין להם נשמה. גם לנשמות אין משמעות אם אין גוף. וצריכים לראות את הטקסטים האלה במסגרת הזאת, וזו מסגרת מסורתית, יהודית, קלאסית. ואם דברים שאני אומר לא כל כך מופיעים פה, זה בגלל שהדברים האלה היו לא סוד, אלא היו מובנים לגמרי ולא היו צריכים לכתוב אותם. לא הייתה משמעות בכלל למה שאנחנו קוראים ב7, 8, 9, 10, 11, בלי להבין את הדבר הזה. דהיינו, התפיסות שאנחנו רואים אותן כאן, הם חלק מתוך ראייה מסורתית, שבה השלמות האנושית היא עניין של המשך ההולדה או של היצירה, או של המשפחה, או של העם, ולא רק עניינים שנוגעים רק לשני הכוחות או האנשים שנמצאים בקשר. זה אני הייתי רוצה להדגיש מאוד, בגלל שאם לא מודעים לדבר הזה, לא מבינים מה בסופו של דבר אנשים רוצים להגיד. זה לכאורה, זה מובן שזה קשר מיני, אבל למעשה למה? ההסבר הרגיל שאני רמזתי קודם לכן, הוא בדרך כלל אומרים שזה לצורך הייחוד בין כל מערכת הספירות, שיהיה אחד, שלא יהיה פוליטיזם. זה הסבר נורא יפה. הבעיה שהוא חלקי. הבעיה שהוא מניח שהבעיות שלנו הם היו הבעיות שלהם. שאם אנחנו פוחדים מפוליטיזם, גם הם פחדו מפוליטיזם. הם ודאי, כשדיברו על ירושלים והקשר המיני, הם ודאי התכוונו לסוג מסוים של אחדות. אבל אפשר היה את האחדות הזאת לבטא אותה בהרבה צורות. המקובלים מדגישים את הצד המיני, בגלל שהצד המיני הוא עניין פורה. הוא עניין שמדבר על ההמשך, זה מדבר על יצירה, לא על שלמות של מערכת שהיא סגורה. אני מניח שזה מובן, לפחות. מה תיארתי עכשיו? בקיצור, ובטקסטים תוכלו לראות את זה לאט. ששתי ספירות יחסית נמוכות, התשיעית והעשירית, או השמינית והעשירית, פחות חשוב כך, הם מתוארים במונחים של זכר ונקבה. זה נכון לגבי התחלת הקבלה. אחר כך יש תהליך יותר מסובך, שהתיאולוגיה הקבלית מתחילה לחיות חיים עצמאיים. זאת אומרת, שמה שקורה בין שתי הספירות התחתונות, מעלים את זה למעלה לספירות יותר גבוהות. כך ש70 שנה, 80 שנה אחרי רבי עזרא מגרונה, בזמנו של מנחם רקנאטי, פתאום אנחנו מוצאים עוד זוג של זכר ונקבה, ציון בירושלים, אבל הם ספירות עליונות. דהיינו, יש שני זוגות של ציון בירושלים. אחד, ספירות 9-10, יותר גבוה, ספירות 2-3. שזו התפתחות שאני קורא התפתחות סיסטמית. גם הספירות הללו, חוכמה ובינה, הן ספירות
בעלות גוון מיני מובהק. טעינו, ספירה שנייה, קוראים לה אבא או אב, ספירה שלישית, בינה, קוראים לה אמא. ואפשר לראות איך התהליך הזה של סקסואליזציה של מערכת הספירתית נעשית גם באמצעות הסימבוליקה של ירושלים וציון. לדעתי זהו תהליך הרבה יותר מקיף, אבל מה שמעניין הוא שבתולדות הקבלה, אחר כך, אחרי סוף המאה ה-13, אתם רואים פה טקסטים יותר מאוחרים, מ-17, 18, קצת בזוהר, אנחנו יכולים לראות למעשה את העלייה העצומה של הסימבוליקה המינית, הרבה יותר מאשר בהתחלת הקבלה. זה הופך להיות, נקרא לזה, דבר מרכזי בתוך הסימבוליקה הקבלית. ואז מתחילים להעלות את זה כלפי מעלה. בספר הזוהר, במספרים 19 ו-20, בייחוד בהידרה, אפשר לראות איך הסימבוליקה הזאת, המינית שקשורה לירושלים ולבית המקדש, הדברים האלה הופכים להיות סוג מסוים של מסתורין. זו פעולה עליונה שמבטאים אותה בכל מיני סמלים, וכך אפשר לראות גם ב-21-22 את ג'קטילה בשערי אורה, בשני הטקסטים 22-23. יותר מאוחר, מתחילה להתפתח גם סימבוליקה אחרת שקשורה לירושלים ולאופי הנגבי והמיני שלה, וזה גם כן תפיסה קדומה. ירושלים כמרכז העולם, דהיינו כטבור העולם, המונח טבור כבר יש לו מיד קונוטציות מיניות של לידה. זה חלק מן הניסיון של העולם הרבני, לראות בירושלים את מרכז העולם כמובן. מרכז שאי אפשר לשנות אותו, שזה דבר טבעי, והדבר הזה נעשה דווקא בתקופה שירושלים הייתה חרבה. אז אפשר לדבר על שני תהליכים, חוץ מהעניין המיני שדיברנו קודם, שני תהליכים אחרים שבהם ירושלים תופסת מקום חשוב מאוד, והיא מרכז העולם גיאוגרפית, אבל זה יותר מגיאוגרפית. זה המבנה הבסיסי של העולם. העולם נבנה מהמקום הזה לצדדים. זה לא יכול להשתנות. הרומאים, לא משנה כמה פעמים הם ירצו את ירושלים, הם לא יכולים להרוס משהו, זה כמו הקוטב. זה לא משנה אם אין שום מבנה מעל זה, הקוטב נשאר קוטב. אז זו תפיסה אחת, והתפיסה השנייה של טבור העולם, האומר שלמעשה מול ירושלים של מטה יש ירושלים של מעלה, ויש קשר ביניהם כך שכל הכוח האלוהי, או מה שנקרא שפע, יורד מהעולם העליון אל ירושלים, ומשם הוא מתפלג או נפוץ לכל מיני מקומות בעולם. זאת אומרת, העולם תלוי כולו, מבחינה אנרגטית, בקבלת כוח מירושלים הגיאוגרפית, וירושלים הגיאוגרפית קשורה לירושלים של מעלה, מבחינה זאת שמקבלים את השפע מהעולם הזה. בייחוד אתם יכולים לראות את זה במספר 28, ביצחק עם סהולה. או במילים אחרות, למעשה הסימבוליקה של ירושלים זה חלק מתוך תהליכים בסימבוליקה הקבלית, שמבטאים את הערכים החשובים ביותר של המסורת הרבנית, אולי גם המקראית.
זאת אומרת, זה לא איזה סימבוליקה צדדית, וזה לא עניין מקרי, אלא זה חלק מתוך ניסיון לשמר את המעמד המיוחד של ירושלים דווקא כשהיהודים איבדו את השליטה על ירושלים. היה ויכוח למעשה די גדול בעולם הנוצרי נגד ירושלים של מטה. זה ברור מהברית החדשה, ישו אומר מיד ירושלים תחרב ובית המקדש יחרב. זו תפיסה ספיריטואליסטית שאומרת שלא הגוף אלא הנפש. זה הדבר המרכזי. וזה מתבטא בעובדה שאין צורך בבית מקדש ואין צורך בעיר. העולם היהודי היה בנוי על יסודות אחרים מבחינה קונספטואלית. יסודות שבהם לגוף של אדם או בכלל לגופניות יש ערך חשוב. זה, אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. כי זה משפיע גם על הראייה של ירושלים. ושונה מן התפיסה שאני מניח, כולכם מכירים אותה, שהיהודים היו עם של מה? של הספר, נכון? מסתבר שהיהודים היו יותר קשורים לגוף. אני לא אומר שהם היו עם הגוף. אני אומר שלמעשה האתוס הדתי היהודי היה קשור בפעולות שמישהו עושה עם הגוף. לא גוף לבד, אלא פעולות שאדם עושה עם הגוף. ואם הוא קורא הרבה ספרים, זה לא עוזר הרבה, כי אם הוא לא עושה, למעשה לא יצא ידי חובה. מבחינה זאת, הייתי מגדיר את היהדות כעם מבוסס על, אני אגיד את זה באנגלית, כי אין לי מילה טובה בשביל זה בעברית, performing body. לא רק body, performing body. ירושלים זה חלק מהקומפלקס הזה. יש מצוות שאפשר לעשות רק בירושלים. את זה אי אפשר להחליף. אפשר אולי להסתדר בלי זה זמן מה. אבל האידיאל הדתי הוא קיום ריטואל במקום מסוים עם בית מקדש. מה שאני אומר עכשיו זה לא דעתי. זה מה שאומרים בעולם הרבני, אני לא בא לספר לכם מה אני חושב, אני מספר לכם מה שהעולם הרבני חושב וגם מה שהעולם הקבלי חושב. אם מסתכלים ככה, שהצד המטריאלי הוא מרכזי, ואי אפשר להחליף אותו, זה לא מספיק שמישהו מאמין באל, או מתבונן באל. זה דברים נחמדים, אבל אם אתה לא עושה עם זה כלום, לא יצאת ידי חובה לפי התפיסה של היהדות הרבנית. זה מה שחשוב שכולם יבואו בבוקר למניין, מאשר שהם יחשבו כל מיני רעיונות אם האל הוא ככה או ככה. בגלל זה גם אמרתי קודם, יש דואליות, יש שתי תפיסות למעלה, זה יהודים לא הייתה להם בעיה עם זה. הייתה להם בעיה רק אם מישהו לא בא לבית כנסת בבוקר. דהיינו, סוג של דתיות שבה היסוד של העשייה, של הביצוע, שבגלל זה צריכים גוף, הוא מרכזי. כך אפשר להסתכל גם למעמד של ירושלים. גם כשירושלים הייתה ארוסה ובכלל בשלטון רומי או מוסלמי או לא חשוב מה. הרעיון הבסיסי של מרכז גיאוגרפי דתי שבלעדיו אי אפשר לקיים את העולם היהודי, נשאר מרכזי בתולדות היהדות עד היום. אם אתם שומעים הרבה דברים של אנשים שמנסים להרוס את כיפת הסלע ולבנות מקדש וכל הדברים האלה, שהם דברים קיצוניים בעיניי, וזה לא שאני מסכים איתם, זה פרשה אחרת, אבל זה בא מתוך תפיסה שיש מקום מסוים שהפולחן חייב להיות שם, ובלי זה הדת היהודית לא יכולה לבוא ביטוי שלם.
זה לא מספיק שאנחנו נמצאים בסביבה, או שיש מדינה, או שזה בירת ישראל, כל הדברים האלה, הם לא דברים מספיקים לפי תפיסות יהודיות לדעתי מוקדמות, שנשארו עד היום, והסוגים השונים של סימבוליקה, בין אם זה מיני, בין אם זה מרכז העולם, בין אם זה הדרך שהשפע האלוהי יורד מלמעלה למטה, אלה סמלים שונים לגמרי. תמיד יש משהו נגבי פה. מניח איזה סוג מסוים של קשר לירושלים שהוא מעבר לעניינים של אמונה, אלא הם קשורים בתכונה אינרנטית שיש לה מקום, שרק התכונה הזאת, איזו קדושה מסוימת שנמצאת במקום, שהיא מאפשרת את הביטוי היהודי הגבוה ביותר על ידי ריטואלים שאי אפשר לקיים אותם בשום מקום אחר, כמו הקרבת קורבנות למשל. עכשיו, אני רוצה להדגיש עוד פעם, אני לא אומר עכשיו את דעותיי הפוליטיות. כל מה שאמרתי עכשיו זה תפיסה שאני מנסה להבין אותה מתוך הטקסטים, וזה לא אומר הסכמה או לא הסכמה שלי, אבל על הרקע הזה אתם יכולים להבין מדוע ירושלים תופסת מקום כל כך מרכזי בסימבוליקה בימי הביניים. אנשים שלא נולדו בירושלים ולא ראו את ירושלים, היו אמורים למות מחוץ לירושלים, הם עדיין ראו בירושלים את המרכז של הדת שלהם. המרכז שכרגע אי אפשר להגיע אליו, נכון. אבל האמונה הייתה, וזה אפשר לראות בתפילה, שזהו המרכז הדתי החשוב ביותר. בדתות אחרות, בנצרות כמובן, ירושלים הייתה יותר סמל מאשר עניין גיאוגרפי. זה במשך למעלה מ1,000 שנה, אחרי חורבן ירושלים. ברגע מסוים, גם בעולם הנוצרי יש תהליך כזה, ואז התחילו מסעי הצלב. מסעי הצלב, הכוונה המרכזית שלהם הייתה לכבוש את ירושלים. וזה מה שקרה בסופו של דבר, הנוצרים כבשו את ירושלים. איכשהו התפיסה היהודית שתיארתי אותה קודם, היא נכנסה גם בתוך העולם הנוצרי. ובמתח הזה בין התפיסה הרוחנית הנוצרית, שאנחנו יכולים להיות בסדר גמור בכל מקום, אנחנו מאמינים באל. ובין התפיסה הלוקלית של ירושלים, אנחנו יכולים לראות אותה בשיחה שהייתה בין מיסטיקון נוצרי ובין אחד מהאנשים שהשתתפו במסעי הצלב, שאמרו לו, למה אתם לא באים לירושלים? אז הוא אומר, הירושלים שלי נמצא במנזר פה. מאוחר יותר, גם בעולם היהודי התחיל התהליך של הרחנה, של ספיריטואליזציה של ירושלים. עד עכשיו דיברתי על עניינים שהם לא ספיריטואליים, אלא להפך. אומרים, ירושלים זה מקום מאוד מסוים, קשור לעולם העליון. ברגע מסוים, וזה בסוף המאה ה-18, אחת המאה ה-19, בייחוד בחסידות, מופיעה תפיסה אחרת של ירושלים. יש שם ספיריטואליזציה. אז ירושלים זה הצדיק. ואז אנחנו מתחילים לשמוע ביטויים לאו דווקא חסידיים, אבל זה בערך באותה תקופה, זה ירושלים של ליטא, נכון? זה בסדר, יש לנו ירושלים שלנו כאן, יש לנו צדיק כאן. במידה מסוימת, זו ההשפעה של מין תפיסה נוצרית, האומרת שאפשר להסתדר גם בלי זה. זה לא אומר שכל סוגי החסידות חשבו ככה. היו תפיסות חסידיות כאלה. למשל, אצל דוב ברן פרידמן ממזריץ', המגיד ממזריץ', למשל, היה אומר שאפשר לפגוש את הקדוש ברוך הוא ביתר קלות בגלות. כי כשיש בית מקדש, הוא נמצא בית מקדש, וקשה להגיע אליו. אבל כשהוא מסתובב בגלות כמונו, אפשר לפגוש אותו ביתר קלות. יש לנו תפיסות ספיריטואליות, בלי ספק.
תפיסות שהשאירו את הרושם שלהם, החזק, בתפיסות חסידיות קיצוניות, בעוד שבתפיסות אחרות אפשר לראות תפיסה קצת יותר, נקרא לזה במרכאות ציוניות. אתם מכירים את הקרפטים. אם תסתכלו על הקרפטים ככה, בצד ימין יש מולדובה, נכון? בצד שמאל יש מה שנקרא היום טרנסילבניה, קרפטורוס, זה. בצד ימין זה תפיסות ציוניות. בצד שמאל זה תפיסות אנטי-ציוניות. אתם יכולים לראות אותם היום בגיאוגרפיה. סאטמר, בשמאל, תפיסה אנטי-ציונית. מונקאץ', תפיסה אנטי-ציונית. הם לא רוצים לדעת בכלל על מרכזיות ירושלים כדבר שצריכים לעשות את זה עכשיו. הם אומרים, לעתיד לבוא בטח, אבל לאסוף כסף במאה ה-19 לשלוח לאנשים בירושלים, לא. בצד השמאלי, חסידויות כמו רוז'ין, סדיגורה, ויז'ניץ, היו חסידויות יותר ציוניות שהם פשוט אספו כסף ושלחו לזה. בגלל זה הרוסים רצו למעשה לאסור על ישראל מרוז'ין, כי הוא היה שולח את הכסף לאימפריה האוטומנית, שהיה אויב של רוסיה, כן. הם לא אכפת להם ירושלים, לא ירושלים. מספיק ששמעו שהכסף הולך לטורקיה. והמאבק הזה זה מאבק שלא נגמר, ואפשר לראות את ההיסוסים בעולם החסידי, כמו בחב"ד. בחב"ד יש היסוס. בהתחלה חב"ד הייתה ציונית, היא בחלק השמאלי. היו בצבא, ונשיא המדינה דיבר עם הרבי מלובביץ' וזה וזה. לאט לאט זה קצת התרחק. ואז בונים את הבית של הרבי האחרון מלובביץ', בונים אותו בכפר חב"ד. זה סוג מסוים להגיד שהמקור נמצא שם והרפליקה נמצאת פה. אבל מי בונה את זה? נשיא המדינה בונה את כפר חב"ד, שזו פרשה מאוד מעניינת ומסובכת. ופה אנחנו יכולים לראות למעשה סוג של מאבק בין שתי תפיסות דתיות שונות, תפיסה שאפשר לקרוא לה ארכאית, גיאוגרפית, ריטואלית, שהגוף במרכז ואתה חייב לעשות דברים, והתפיסה שאפשר לקרוא לה פוסט-ארכאית, ספיריטואלית, האומרת שהתהליכים המרכזיים הם בפנים ולא בחוץ. מה שמעניין בעולם היהודי היא העובדה שביהדות אף אחת משתי התפיסות האלה לא ניצחה. ושתי התפיסות האלה נלחמות כל הזמן. ולפעמים, לפני קום המדינה, התפיסה האחרת הייתה יותר חזקה בעולם הדתי, אני מדבר בעולם הדתי, והנה עכשיו בעולם הדתי, כפי שהוא מתפתח בארץ, התפיסה הארכאית הופכת להיות הרבה יותר חזקה, אולי יותר מדי חזקה, כל אחד עם הערכה שלו, אבל למעשה זה אחד האפיונים של הדת היהודית, שדברים מסוימים לא יכולים להפוך להיות למקובלים על כולם, תמיד תהיה דעה אחרת. הדעה האחרת יכולה להתגבר ולהיות אחר כך יותר חשובה, וכך הולך הלאה. זה גורל של דת שאין לה אפיפיור, ודרך כלל אין לה כוח צבאי כדי לכפות את הדת, אני לא מדבר עכשיו על הצבא הישראלי, שמגמות שונות עולות ויורדות, והסיפור של ירושלים זה דוגמה מאוד מאוד טובה, כדי לראות עד כמה ערך מסוים לא נעלם, אבל הוא נחלש ומתגבר ונחלש ומתגבר, הכל על פי אופנות או התפתחויות דתיות שונות.